מה את אומרת? יכולים להפציץ שם, אה? ברור, מה זאת אומרת? הדרכה באוברסי, הדרכת בנים הפעם. Very good. כדי שתדע להבדיל, יש לך גם סטפ 1, סטפ 2, סטפ 3. זה שתי חברות שונות פשוט. See the lines on the nail. You see those lines on your nail? That's what causes your nail to split, chip and break. You see those lines on your nail? Are you ready to be amazed? יפה מאוד. יפה. זה בן אדם שתרגל שם. הופה. טוב, ממשיכים בהדרכת בנים באוברסי. איך הולך? עובדים על הצבעים. עובדים על הצבעים. Black, white, gray, like מייקל ג'קסון, היי? אז קחו באפר אחר. אמור להיות כאילו רק מה אתם אומרים שם, חבר'ס? יש פה הדרכת בנים. אתה רוצה בורקס? לך קח בורקס. אוקיי. אסי, ראית שיש פה הדרכת בנים? הדרכת בנים, רק בנים. אסי, איך היה לך בחול? לא, תענוג, היה בן זונה. היה לפנים. אני ממליץ על טס דרכי. ביי. ביי ביי. אוברסי, אש, אש.